תודה לג'וזי, תודה לשמוליק, אתם נשארים איתנו, ונשמע עוד שיר אחד בסיום התוכנית. יהדות עם יהודי ומדינת ישראל הוא שם של ספר שיצא לאור בימים אלה בחתימתו של המלומד פרופסור ישעיהו ליבוביץ'. זהו למעשה קובץ של מאמרים והרצאות המסתרים על פני תקופה של כ-30 שנה בקירוב. פרקי הספר, ואקרא אחדים מהם, הם מצוות מעשיות, חינוך לתורה בחברה המודרנית, חינוך יהודי לאזרחות ישראלית, תשעה באב בימינו, יום העצמאות ויום ירושלים כחגים דתיים, דת ומדינה, היהדות העם, המדינה, המערך, יהדות נצרות, וכן יש כאן פרקים שנושאים את השמות הבאים: לאחר קיביה, מלחמת ששת הימים, מלחמת יום הכיפורים. שלום לך פרופסור ליבוביץ', ותודה שבאת לתוכנית שלנו. לצורך השיחה איתנו, אני בחרתי, וכרגיל מקרים כאלה באופן שרירותי, לקרוא פסקה אחת, לדעתי פסקת מפתח, לגבי אחת הנושאים שבהם אתה עוסק בספר, שהוא יותר נושא מדיני חברתי. בחרתי קטע מתוך המאמר בשם לקחים מלחמת יום הכיפורים, מאמר שפורסם לראשונה ב-1974, וזה הקטע. אופייה של החברה הישראלית ושל מסגרתה המדינית נקבע על ידי העובדה ש3 מיליון בני אדם מן העם היהודי מתגבשים כאן כעם חדש שאין לו היסטוריה ואין לו מסורת. לא מסורת של ערכים רעיוניים ולא מסורת של ערכי אורח חיים. כל זה חסר לעם הזה בהיותו מורכב או בהיותו הולך ומתרכב מיהודים שרובם המכריע ניתקו את הקשר עם התוכן המהותי של העם היהודי ההיסטורי, שלא היה אלא היהדות. הולך ומתגבש כאן עם חדש, סינתטי, ללא תוכן מקורי ספציפי, עם שייחודו הלאומי אינו אלא מסגרתו המדינית. לא העם היהודי הבונה מדינה לעצמו, אלא מדינה היוצרת עם לעצמה. לפיכך, אין לתודעה הקולקטיבית של העם הזה אלא תוכן ערכי אחד בלבד, והוא המדינה. במקום לשמש כלי ומכשיר ואמצעי למימוש ערכים הגלומים במציאות הלאומית, נעשית המדינה עצמה לתכלית, לערך עליון, והמציאות הלאומית אינה מתבטאת אלא בלאומנות ובפטריוטיזם, שהם דתו במרכאות של עם זה. בהיעדר תכנים רעיוניים ונפשיים אחרים, מתלכד העם הזה מסביב לדגל, לצבא, לעוצמה מדינית, לגבורת הלחימה והכיבוש, הערכים הפשיסטיים. הערכים המוצהרים של החברה הישראלית, או של זרמים וכיוונים שונים שבקרבה, אינם אלא חיפוי של שקר, בלתי מודע ולפעמים אף מודע, על מציאות זו. זהו ההסבר לקו המדיני שנקטה מדינת החברה הזאת, ולאורך חייה של החברה הזאת, מיום ייסוד המדינה ועד היום. דברי פרופסור ליבוביץ' במאמר על לקחים מיום הכיפורים בספרו יהדות, עם יהודי ומדינת ישראל. פרופסור ליבוביץ', קודם כל אתה כאן קובע עובדה, והיא שמהותה של היהדות, של העם היהודי ההיסטורי, היא היהדות. אולי קודם כל תסביר לנו למה אתה מתכוון. כשמדובר אופי העם היהודי, אני מתכוון לאותם אלמנטים שהם היסוד המעמיד של העם היהודי בהיסטוריה. זאת אומרת, הדברים שעליהם מושתתת זהותו של העם הזה עם עצמו במרוצת הדורות, הרציפות וההמשך של קיומו. להבדיל מתופעות ומגילויים אפיזודיים, חולפים, מקריים, שהם כמובן רבים מאוד ושונים זה מזה. וגם התחלפו והשתנו במרוצת הדורות.
אם נגדיר את האופי של העם, אותם האלמנטים הקונסטיטוטיביים, הרי מבחינה אמפירית, ללא כל קשר לאידיאולוגיה או להשקפה, בוודאי ללא כל קשר לשיפוט ולהערכה, נמצא שהיסוד הקונסטיטוטיבי של העם היהודי ההיסטורי לא הייתה אלא יהדות, זאת אומרת פרוגרמת החיים על פי תורה ומצוות. זאת אומרת ההלכה. זאת אומרת ההלכה, אם כי מושג ההלכה הוא רב משמעי, אבל לצורך הדיון אני מוכן לקבל את הזיהוי הזה. אולי בכל זאת, כדי שנבין, למה אתה מתכוון כשאתה אומר ההלכה? אמרתי, אורח החיים על פי תורה ומצוות. ובכן, אם אני מבין טוב את הפסגה הזאת שקראתי כאן, ולא במקרה אמרתי פסגת מפתח, בא כאן לידי ביטוי שאיפתך, שמדינת ישראל בעצם תהיה מדינת הלכה. הלכה במובן הזה, כפי שאתה מתכוון אליו. לא היה בדברים האלה, ולא תמצא בכל הספר אפילו רמז למה שאמרת. זו הפרשנות שלך לדבריי. אני חושב שמדינת ישראל אינה יכולה להיות אחרת מאשר היא. היא באמת מגלמת מדינה שהעם היהודי היום יכול להקים אותה. זאת אומרת, העם היהודי המצוי זה 5 או 6 דורות מראשית המאה ה-19, בתהליך מתקדם של התפוררות, התמוטטות, התרוקנות מכל תכנים לאומיים, תרבותיים, רוחניים ספציפיים. לכן העם הנמצא במצב זה אינו יכול להקים ולקיים מדינה אחרת מאשר המדינה הזאת שעל אופייה רמזתי בדברים שקראתי. פרופסור ליבוביץ', יש כאן יותר מאשר רמז, ושוב אני אומר, אם אני מבין אותך היטב, יש כאן יותר מאשר רמז לייאוש מוחלט שלך, אם כי את המילה הזאת ייאוש לא מצאתי בכל דבריך פה, אבל שוב הפעם אינטרפרטציה שלי, ייאוש מוחלט וטוטלי מן העם היהודי ומן המדינה. משום שהמדינה איננה כפי שהיית רוצה שתהיה, והסברת כרגע, היא לא יכולה להיות אחרת, משום שהעם הוא כפי שהוא. יש בדבריך אי הבנה עמוקה מאוד. וזה ההצמדה של עם ומדינה. מדינה, הנה אני מתכוון דווקא למדינת ישראל, אבל בכלל, אינסטיטוציה אנושית מדינה, בכל הזמנים, בכל התקופות, בכל התרבויות, אין לה שום משמעות ערכית. משמעותה של המדינה היא פונקציונלית, אינסטרומנטלית. נדמה לי שבעברית אחת גישה קוראים לזה מכשורית. המדינה קיימת כדי לספק צרכים מסוימים. כל דבר שהוא סיפוק צרכים הוא אינדיפרנטי מבחינה ערכית. אשר למדינת ישראל, אני לגמרי לא התאכזבתי בה. להפך, אני יודע שאני שייך לאותו מיעוט, אני יודע שהיום זה מיעוט במדינת ישראל של אנשים שלא נתאכזבו ממדינת ישראל. שמעולם, לא העליתי על דעתי, אבל אני ציוני מילדותי, ניתן לומר ככה. לא העליתי על דעתי דבר אחר, אלא שמדינת ישראל היא המנגנון והמכשיר והכלי לשחרר אותנו משיבוד מלכויות. ולפני זמן מועט, במקרה הייתה לי שיחה ממושכת עם עיתונאי חשוב מחוץ לארץ, לא יהודי. והוא הציג לי את השאלה, what is the meaning of Zionism? מהי משמעות הציונות? וסיפר לי שהציג את השאלה הזאת כבר לאנשים שונים, סגנון העיתונאי שלנו קוראים להם אישים. על פי שאני מעולם לא הבנתי מה ההבדל בין אנשים ובין אישים. ובכן, הוא הציג את השאלה הזאת לאישים שונים וקיבל מהם תשובות שונות, לפי דעתי גם משונות, שלפי דבריו בלבלו אותו מאוד, I'm utterly confused,
והנה אגיד לך מה הייתה התשובה שאני נתתי לו. אני אמרתי, המשמעות של הציונות היא We are fed up with being ruled by גויים. נמאס עלינו שלטון הגויים עלינו. ובכן, את הפונקציה הזאת המדינה ממלאה. אמנם הרוב הגדול של אותם 13-14 מיליון בני אדם המוחזקים היום יהודים, כשאני אומר מוחזקים היום יהודים, אני אינני אומר את זה במשמעות של זלזול. יש לזה משמעות גדולה מאוד שהם מוחזקים יהודים בני עצמם ובני זולתם, אבל הרוב הגדול שלהם אין לו כל עניין, אינו רואה כל צורך להשתחרר משיבוד הגויים. הוא חי חיים טובים מאוד, אפשר להגיד שמימות אברהם אבינו ועד היום הזה, בעולם לא חי הרוב המכריע של העם היהודי חיים טובים כאלה, כמו היום, במסגרת עולם הגויים ובשלטונם, והם אפילו משתתפים בשלטון הזה. אבל אלה היהודים שאינם רוצים בדבר הזה, כי מדינת ישראל מקיימת בשבילם את הפונקציה הזאת. נגד האסטבלישמנט המדינה הזאת הרבה מאוד, ואני ודאי אחד מאלה שטענו הרבה מאוד באותם 30 השנה שאתה הצבעת עליהם. אבל כל מה שניתן לומר על השלטון הזה, ועל הקו, הן במדיניות פנים והן במדיניות חוץ שהוא נקט בו, שבעיניי הוא צירוף של טיפשות מרושעת או רשעות מטופשת, דבר אחד אי אפשר לטעון נגדו, שהוא שלט נגד רצון העם. ולכן אני ברגע הזה אינני רואה גרעינים או ניצנים של שינוי המצב. אילו זה היה ביכולתך, היית מזמין לעצמך דיקטטור שישנה את העם הזה ובעקבותיו את המדינה? אין בידי שום יכולת, ולכן השאלה הזאת חסרת משמעות. אם כן, מה בכל זאת ניתן לעשות, פרופסור ליבוביץ'? אתה לא יכול להיות... ניתן לעשות כל מה שבני אדם רוצים לעשות. זה ההבדל בין הטבע ובין החברה. את הטבע אי אפשר לשנות, אפשר רק לנצל אותו, להשתמש בו במידת הבנתנו את הגורמים הפונקציונליים הפועלים בו. ואנחנו מכירים אותם במידה מסוימת הודות למדע. אבל לשנות בטבע אי אפשר שום דבר. הניגוד לכל הדברים האלה זה החברה האנושית ותולדותיה המכונות היסטוריה. כאן ניתן לעשות את הכל. כאן אין שום גורמים אובייקטיביים ושום סיבתיות הכפויה על האדם. לכן בני אדם עושים ויעשו מה שהם רוצים. וכל מה שהם רוצים לעשות הם יכולים לעשות. מי כמונו במאה ה-20 היה עד לדבר הזה, שאפשר להרוס חברות ומשטרים ולהקים ולסנטז חברות ומשטרים אם יש רצון לזה. לפעמים מספיק הרצון של קבוצה של בני האדם שיש בהם מרץ וכוח ונכונות להקרבה. פרופסור ליבוביץ', במישור של עם ישראל ומדינת ישראל, במה אתה מאמין? מה פירוש המילה הזאת? האם יש לך אמונה שעם ישראל יתקיים, גם כמו שהוא, על כל חטאיו? האם אתה מאמין שמדינת ישראל תתקיים? מניין לא לדעת זה, תחת אלוהים אני. האם יש במציאות שלנו איזשהו יסוד שנותן לך תקווה שנתקיים? אני מניח שאתה רוצה שנתקיים. אני ודאי אני רוצה להתקיים, אבל בגלל זה אני ציוני, כן. אבל אמרתי לך, מה שאני אינני מתכוון... פוטרולוג, אינני יודע מה בני האדם ירצו לעשות. כל מה שירצו לעשות הם יעשו. ברגע זה אני אינני רואה כוחות ציבוריים שמעוניינים לשנות את דמות החברה, לשנות שינוי של ממש. לא כאותה הקריקטורה שנקראת היום תנועת שינוי או משהו מעין זה, כן? אלא לשנות שינוי של ממש את הסטרוקטורה של החברה ואת הקו המדיני, ההרסני והקטלני שהמדינה נוקטת בו. כן, ברגע זה אני אינני רואה.
פרופסור ליבוביץ', אני חייב להודות שכאשר חזרתי וקראתי באחדים ממאמריך שהתפרסמו במשך שנים, גיליתי ולא במקומות שונים שממש חזית הדברים, אמרת דברים בשעתו והדברים האלה התגשמו פחות או יותר. כלומר, הייתה אצלך לא רק דיאגנוזה חריפה, הייתה גם פרוגנוזה קולעת לעתים. מהי הפרוגנוזה שלך היום? לאור המצב, כמו שתיארת אותו בעצמך. אני חושש, אני מרגיש מה חושש, מפני שאין לי ידיעה ואין לי ודאות. אני חושש להמשך מתקדם של ההידרדרות הפנימית והחיצונית. פרופסור ליבוביץ', תודה רבה. העורך הבא שלנו הוא אוצר בכיר במוזיאון ישראל, מר יונה פישר.